על, השנים עשו את שלהם, סכנין הפכה להיות מה שנקרא ספינת הדגל, נס ציונה גם כבר פעמיים מאז בליגה הבכירה. זהו, זמן כדורגל, 7-0-0, משחקי יום ראשון, יוצאים לדרך, בני סכנין במדים הקיים, התקפו את השער של יוסי גינסבורג בשמאל, המתקה שלכם. אנחנו בתוך הדקה החמישית, והנה ניסיון ראשון של יוני סטויאנוב, בדיוק רצינו לדבר עליו, על שחקן הרכש החדש, המושאל. הנה היא עכשיו לוחצת גבוה את סכנין וגם חוטפת את הכדור עם אוסמן. זה מסוכן, קוטליה, מכניס את זה טוב. סטויאנוב עם ההזדמנות, בוזגלו, הצלת ענק, וסטויאנוב מחמיץ ממטר. תראה את הלחץ ואת חטיפת הכדור. קוטליה עם כדור מעולה. כאן בוזגלו בהזדמנות הראשונה, כבר היה צריך להבקיע, וכאן על הריבאונד. אבל קוטליה, איזה כדור הוא הוציא? הוא הוציא לו כדור על מכה של כסף. של נס ציונה יהיה מעניין לראות איך זה התפתח. בוא נראה עכשיו את אוסמן עם כדור עומק גדול לפלומן. הנה פלומן, 3-2, זה המצב של נס ציונה, היא חייבת להבקיע. קוטליה לגול! לא יאמן, אלילת המזל עם בני סכנין. קודם כל כדור מבריק כאן קדימה של אוסמן לפלומן, ואז איזה ביתה, איזה חלוץ, אמרת לך שהוא חלוץ מצוין. צריך להבקיע, שלמה. כן, אבל תראה, הביתה של... קצר מדי. יש פציעה פה. מול מעניין וחוטף את הכדור וגם מקבל עבירה. קאבה פוגע בו וקאבה יראה צהוב. עכשיו דומיטרו מכניס את זה נהדר, זו ההזדמנות, אונואקה! איזו החמצה, אם תרצו הצלה של גינסבורג, אבל המצב הטוב ביותר של סכנין, שרמן אונקווה. בוא נראה אם לא היה נבדל פה רק. דומיטרו עם כדור עומק נהדר, לא היה נבדל. בינתיים, טעות של קייטה, דומיטרו מנסה להגיע, כדור מורחק על ידי ישראלי עד קיאל, קיאל מקבל שם כניסה מאוסמן. זה כדור חופשי. עכשיו בוזגלו. קוטליה במרכז, גם סטויאנוב שם. הנה סטויאנוב מקבל עכשיו את הכדור. יש לו קצת שטח. סטויאנוב ברגל ימין, כדור חד. ביתה טובה. חוצה. לא חסר הרבה. לא. ארבע של סכנין מול חמישה של נס ציונה. הנה קיאל. הכדור הולך לאונואקה. על סף הרחבה, אונואקה! גינסבורג במקום. אפשר לקבל את זה. מגביה לא מספיק טוב. זמן מאבד, ועכשיו קיאל מהאוויר, בירם קיאל! קרוב, קרוב. כדור קופץ, מכניס את הרגל בטיימינג נכון, לא רחוק מהשאר, מזל. בוא נראה, דומיטרו עושה את הסיבוב, מניף את הרגל, נבלם אצל קייטה. כדור מוגבל הרחבה, גינסבורג עודף לא טוב, מלמד יכול להניש, וזה מה שהוא עושה. היית. שער שכתוב על שמו של יוסי גינסבורג, שוער נס ציונה, גיא מלמד, מכונת השערים של סכנין, אומר תודה, ובדקה קריטית, גורלית, כואבת במיוחד. ממצב, אחד המצבים אולי הבודדים הטובים, עם טעות קשה מאוד של גינסבורג בשער, הוא הכין את הכדור הזה, מבשל את השער הזה. למלמד, למלמד, אתה יודע, תן לו רק את המצבים האלה, תסתכל, מניף את רגל ימין ושולח פלנקה לתוך הרשת, עושה פה 1-0 בדקה כל כך קריטית, אתה יודע, במקום לרדת למחצית עם 0-0 ונתחיל את המשחק מחדש, יורד בפיגור. האם השופט ייתן כאן את ההתקפה הזו עד הסוף? נותן, אבל נס ציונה צריכה למהר, ועכשיו כשהכדור מורחק, מגיעה השריקה, סיום המחצית הראשונה, אקה ואונואקה ממשיכים לריב זה עם זה. נס ציונה, אור רויזמן נכנס במקום פלומה בחלק הקדמי, אור רויזמן מושל ממכבי תל אביב בעונה שעברה, אחת מנקודות האור הבודדות
של מימד תקפי, גם אורי מגבו מגן שיותר תוקף, מבקש מהשחקנים שלו בעיקר להתעורר. אוסמן נבדק, הוא סבל מאיזושהי סחרחורת, כרגע הוא בסדר, הוא יכול להמשיך. מעבר השני חילוף גם בסכנין. ועכשיו עיבוד הכדור של גנטוס, טרוס נותן את זה לקוטליה, שלושה מול אחת, זה צריך להיות השוויון, זה צריך להיות השוויון. בוא נראה מה עושה בוזגלו, פועד חלש וקוטליה מחליף שימטר. אבל הדגל מונח למזלו של קוטליה, היה כאן נבדל, אבל נסיונה עושה הכל מהר וחד, רק בוזגלו היה צריך לגמור את זה אחרת. הנה נבדל ברור. יש נבדל ברור. תשמע. עדיין, איך אפשר להחליט? שוקרני מאבד לאוסמן, ושוב ארבעה מול שלושה, שוב יתרון מספרי חמישה מול שלושה. הנה ההזדמנות של סטויאנוב, סטויאנוב צריך לעשות את השוויון. סטויאנוב, עוד מצב מעולה לנס ציונה ויוני סטויאנוב. איזה מצבים מגיעים, מצבים שמגיעים, זה לא להאמין, לא להאמין, לא להאמין. איזה יתרון בהתקפה, יש להם יותר שחקנים בהתקפה מאשר שחקני הגנה. מסיים את חלקו, חסן חילו יחליף אותו. חילו, עוד בלם, אה? אתה יודע, הוא עושה בקישור מה שהוא רוצה היום. מספר אחד בקישור, בכלל במשחק. הוא יש שם כניסה של גנאים, שרואה את הצהוב, פוגע בטרוסט. עכשיו בוזגלו לא מצליח להשתלב. חלש מאוד בוזגלו, חלש מאוד. הנהדר מול הפועל תל אביב. בסדר. ועכשיו דומית הוא נעצר בעבירה וטרוסט רואה את הצהוב. שוקרני נותן את זה יפה לגנאים, ועכשיו קיאל, הנה סכנין יוצאת יפה, קיאל כדור טוב לטוואטחה, מנסה להוציא כאן רוחב, טוואטחה מוציא רוחב, והנה החמצת ענק של דומיטרו. דומיטרו מחמיץ, בועט לקורה, לא יכול להחמיץ מצב הזה, תראה לקורה 4 מטר על התקפה יפה ממש. כן, מפנה את מקומו לאבדאללה ג'אבר, מגן על מגן. אני לא מבין איך הוא לא מוציא את בוזגלו. עכשיו דומיטרו נשלח קדימה, לדעתי יש שם מבדל ברור, אבל בוא נראה מה עושה דומיטרו. דוהר קדימה, שניים ושניים, דומיטרו ילך לבד, דומיטרו נבלם. הנה הקרן של סכנין, הרי מורה מקדים את שוקרני שעוצר אותו, ושוקרני יראה כאן צהוב. בואו נראה עכשיו את מלמד עם הפנים אל השער. מלמד נבלם ביד, אבל יש שער, זהו בירם קיאל. נגמר הסיפור. בירם קיאל מכריע את המשחק, מי אם לא הוא? מלך מלכי המלכים של בני סכנין עושה כאן 2-0. תראה את זה, השופט נותן את העיתון וקיאל עושה את ה-2-0. תראה כאן קייטה עם היד, אתה רואה, עוצר, אבל קיאל משתלט ומיד עושה את ה-2-0. וזהו, סכנין תנצח את המשחק הזה, לא בכדורגל גדול, לא ביכולת מזהירה, רחוק מזה, אבל זו תכליתיות. 2:30 לתוספת הזמן, קשה. אולי עכשיו, עם הניסיון היפה הזה של רויזמן. ביתה חזקה, טובה. כדור הולך החוצה. כדור הולך החוצה. יום שבת יולה לירושלים. נפגוש את הפועל ירושלים. ראים הקונטה, אחד הטובים בסכנין בעונה שעברה. הוא היה פצוע. סכנין, בדרך למשחק שלישי שהיא שומרת פה על שער נקי. סכנין, היום עם הרבה מזל,
סופגת שלושה שערים בלבד. הכמות הכי קטנה בליגה יחד עם מכבי תל אביב. הוא שיקור, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. לא להגזים, לא להגזים, הוא לא שחס וחלילה, אל תגיד את זה. שחק, עוד דקה. הנה, שריקת הסיום.